למה הקדוש ברוך הוא כל כך לא אוהב עצבות? כי אם השמחה במונו, אם יש לך עצבות, אין שם את השם. מילים פשוטות וחדות אני אומר לכם. אם יש עצבות, אין השם. יש השם, יש שמחה. שהשמחה במונו. כי אם אתה יודע שיש בעל הבית אחד לחיים שלך, יש מישהו שמניק לך את החיים, וכמה הוא אוהב אותך, אתה חייב להיות שמח. והיית אך שמח. הוא סולח. שכח מהטעויות שעשית. שכח מהם. אני אומר לכם איזה פסק הלכה. תשכח מהטעויות שעשית. תמשיך הלאה. כי השם סולח. אם יש לך עצבות בגלל החטאים, כי אתה לא יודע מי זה השם. אני לא יודע אם שמתם לב, כי מלך מוחל וסולח לכל אבונות ישראל, בכל שנה ושנה. זה כתוב בתורה, זה כתוב בתפילה, חזל כתבו את זה בשם המלכות. ברוך אתה השם, מלך מוחל וסולח.